הבא, אהבתי את הבא כי הוא קצת ארוך, אוקיי? אבל אהבתי את זה כי הוא מאוד רלוונטי אלינו, אוקיי? כמו שאתה רואה, נהיה פה חשוך דרך אגב, דיקטור. אתה רוצה להקריא את זה בינתיים? את הדבר הזה? כשאני אקריא את זה מהר? אני מעדיף שאתה תקריא בגלל הקול שלי. אוקיי. שלום, אני נשוי עם 3 ילדים באופן עלי הזוגיות שלנו וחוותה עליות ומורדות, אבל נראה שאנחנו שורדים הכל. לפני 3 שנים אשתי החליטה לעשות שינוי בחייה, הרזתה 18 קילו, כל הכבוד. חזר לצאת בערבים, בעיקר לחוגי ריקודים, ולאחר מכן לחוגים קנטו 3-4 משבוע סך הכל, פעם לא ביום שישי, בהתחלה היה די בסדר, אני נשארתי לרוב הילדים, גם בריקודי עם, ממש לא מעניין אותי, וגם אין לנו בייביסיטר קבועה. לפני 1.5 שנה שמתי לב שהיא מסתירה ממני דברים קטנים, כמו שאחרי החוג היא יוצאת עם חברים לגלידה או משהו כזה, לפני 1 שנה גיליתי שהיא גם מפרטת בטלפון עם בחור אחר. לאחר שגיליתי שהיא עשתה כל דבר להוכיח שלא היה כלום מעבר לכמה דעות, ואולי כמה שיחות, לא פגישות או משהו, ודי אמנתי לה מנסה, זה העניין הוא שזה יפגע באמון שלי, שמשהו באמון שלי נפגע בצורה מאוד רוצים. כרגע כל פעם שהיא יוצאת, ואני לא יודע בוודאות של 100% איפה היא נמצאת, מתחיל לדמיין תרחישים בראש, ההתנהגות שלי משתנה, וגם מנסה לרצן את עצמי, פלטות לי כל מיני אמירויות, חצי חוקרות, חצי רומזות, שאולי דברים יש דברים שהיא מסתירה. בסוף השנה האחרונה אשתי חוותה משבר מאוד קשה עם אבא שלה, סיבות לא חשובות ולא קשורות אליה. הייתה מאוד קשורה אליה וטענה, היא מצאה איזה אדם בן 70-75, בערך שבא לאחד החדות שמשושש לה כאב חלופי. אני הפכתי את העניין הזה לסרט ממש דיבורש, ולמרות חוסר ההיגיון בזה, גם אם היא תפגוד בי, לא תלך עם מישהו בן 70 פלוס, הייתי בטוח שתעופה ארוכה שיש משהו ביניהם. למרות כל ניסיון התאי, אני לא מצליח להוציא לי מהראש, שהיא מסתירה משהו, בוגדת בי, ואני לא מוכן לקבל הסברים. לדוגמה, אם היא אומרת שהיא הולכת לחו קאנטרי וחוזר 30-40 דקות מאוחר מדי, אני נכנס ללחץ ישר. אני לא אומר שהיא שרה כסרגל ושהיא לא טועה. אני בטוח שכן, ובטוח שהיא גם מסתירה מני דברים מסוימים. לתנתה חלק מזה כדי לשמור על שלום בית, כדי שאני לא אתרגז או חשוב מחשבות חסרות היגיון. כל המתח והזה והלחץ הורס לנו את הזוגיות, יש לך הרבה מה להגיד. את האינטימיות שכבר הולכת ונעלמת ואני לא יודע איך לצאת מהלופ. מבחינתי לא מוכן לוותר לגמרי על היציאות האלו, ומכניסות לאנרגיה אחרי יום מעייף עם הילדים ובעבודה וכו', אבל הסכימה להגביל אותם לפעמיים עד 3 פעמים בשבוע. אשמח לצאתכם מיואש קצת, תודה רבה. אני אתן לך את זה. תן לי את זה, בסדר? זה לגמרי שלי. אני יושב שוכב כאן, לך על זה. היא מסתירה דברים מסוימים לטענתה אחרי... בוא, אני פשוט אדקלם את מה שאתה... היא מסתירה, גם מסתירה דברים מסוימים לטענתה חלק מזה כדי לשמור על שלום בית, כדי שלא יתרגז או לחשוב מחשבות חסרות היגיון. אחי, אתה כבר חושב כאלה. אתה כבר מתרגז. כל המתח הזה הורס את האינטימיות שכבר הולכת ונעלמת, היא מחפשת את האינטימיות הזאת במקום אחר. היא לא מוכנה לוותר על היציאות האלה, מכניסות לה משהו אחר מאנרגיה אחרי יום העף עם הילדים ובעבודה וכו', משהו אחר. בונינג! והיא מאחרת 30 דקות, 40 דקות מאוחר מדי, אחי היקר, 30 דקות, 40 דקות, זה לגמרי מספיק. מי כמוך יודע שאחרי 32 שניות אתה סוגר פינה. נשמה שלי, אחי היקר. היא רזתה וחזרה לצאת בערבים בחוגי ריקוד, וריקודי העם ספציפית זה כאילו, כולם מזדנים שם כולם, אפס כישרון ריקוד אמיתי, וגם היא כאילו נשתה אותך. אחי, אין לכם בייביסיטר קבועה, אתה לא יכול לעשות כלום. כאילו היא סגרה פה את כל הפינות בשביל שהיא תוכל ללכת, לבגוד בשקט, שיהיה לה בעל שידאג לילדים, שהיא תוכל להתחנג'ר שם, אחי, ואני לא מאשים אותה, כי כנראה חסר לה משהו בבית. חסר לה, מה שנקרא, מישהו שיכולה לסמוך עליו לדעתי, לסמוך עליו בעניין של להיות גבר, כי בעלה, אבא שלה יצא מהתמונה, והוא היה הגבר עד עכשיו. אתה מילית, לא יודע איזה תפקיד בדיוק מילית בחיים, אבל חסר לה גבר, אחי. ויכול שאתה היית אז, או לפחות היה לה החסך הזה מלא באהבה. אבל היום זה כבר לא. ולכן זה קורה. היא בוגדת, היא כנראה עושה איזו שיחה סודית בטלגרם או משהו. היא בוגדת, אתה לא יודע מזה. ואם אתה רוצה עוד איכשהו להחזיר את העניינים לקדמותם, או שתיקח חוקר פרטי ותוכיח את זה כמו שצריך, ותלכו לייעוץ זוגי ביחד, או שלא יודע מה תעשה.
או שלא תיקח חוקר פרטי ועדיין תלכו לייעוץ זוגי, כי בין אם היא בגדה או בין אם לא, לפי מה שאני רואה כאן, אתה רוצה להציל את זה לפי מה שאתה כותב. כי אתה מתכחש בכל הכוח שלך לזה שהיא בוגדת. מה זה אתה? קררי! ולדעתי אין פה ספק בכלל. מה אתה אומר, דרור? איך איתה לחוג? ריקודם? כן, הוא לא אמר שהוא לא יכול לממן את זה. הוא אמר שהוא לא מצא. תמצא בייביסיטר קבועה, לך איתה לחוג. ללכת איתה איזה כמה פעמים? לראות מי יוצא לעיניים? ללכת לראות, ללכת ללמוד, ליהנות, כן. פאקינג ריקודי עם, אחי. אפשר להיות שמן ולעשות ריקודי עם. ריקודי עם זה כיף לאנשים מסוימים, אל תזלזל. אל תזלזל, יש לנו מורה בבית ספר כל היום עושה, אחי, אוסטרלית או בריטית או משהו כזה, אנגלית או משהו, יהודית, מה זה, איך היא אוהבת כל היום, אוי, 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 עוד לא אהבתי די, אני באשר משעד פעניי. לא, היא נשואה באושר, אחי, אישה כזאת שבחיים, שהיא כל כך לא תפגוע, היא כל כך מאמינה באלוהים, אחי, שהיא לא תפגוע בכלום, והיא הולכת לעשות ריקודיה. אך שלי, במה הם חרדים, מאוד מאוד מאמינים באלוהים, אבל בסופו של דבר. אחי, לא, מה, איבדתי אותך עכשיו? אני לא מאמין, נו, come on, man. אני לא מאמין שדווקא עכשיו נתקעת, ההקלטה נתקעה, והנה, אין לי אינטרנט, כוסוך תוקרס. אוי.